אוסקר גלוך ורדבול זלצבורג מנצחים 4-2 את אוסטריה קלאגנפורט במשחק שהם היו חייבים לנצח במאבק האליפות, במשחק שבו אוסקר ב-82 דקות בועט 3 פעמים לכיוון השער, פעמיים למסגרת, אחד מהם גם נגמר ברשת ומבשל שער אחד. ואני יודע שזה אולי שמה מוזר, אבל זה אחד המשחקים, לטעמי, הכי חלשים של אוסקר גלוך בתקופה שלו בזלצבורג, במיוחד העונה. הוא עשה המון פעולות במשחק הזה שלא הלכו לו טוב, תכף אני אראה את זה גם בווידאו, אבל אתם יודעים, בסופו של דבר, אם גם במשחק הזה הוא מצליח לכבוש ולבשל, זה פנטסטי מבחינתו האישית, בטח עם המוניטין שלו שרק הולך ועולה, גם עם המיקום שלו, מקום 11 בטבלת הגולדן בויז כרגע של מתחת גיל 21. אז במשחק הזה הוא יצר שני מצבים, השערים הצפויים שלו 0.20, שערים צפויים למסגרת 0.25, כי הכדור אמנם נכנס למסגרת למקום שהוא לא בדיוק החיבורים, אבל הוא היה כל כך חד, כל כך חזק, לא היה לשוער סיכוי, והשערים, הסיסטים הצפויים שלו היו 0.19. אז בנוסף כמובן לשערים שהוא עשה השנה בליגת האלופות, הוא מגיע לשבעה שערים בליגה האוסטרית וחמישה בישולים, שחשוב להגיד, השבעה שערים שלו בליגה האוסטרית מגיעים על שערים צפויים של 4.05. בואו נראה את זה בווידאו. עכשיו שאנחנו מתחילים כאן את הסרטון, אני רוצה שתהיו בראש שלי, כי אנחנו נדבר כאן לא מעט על אוסקר במהלך המשחק הזה מן הסתם, אבל אתם תראו שחלק גדול מהפעולות שלו, פעולות שהוא בדרך כלל עושה בצורה טובה, דברים שבדרך כלל באים לו כמובן מאליו, היו לו במשחק הזה 12 מאבקי קרקע שהוא הפסיד בהם, שזה משהו שהוא מאוד מאוד לא רגיל עבורו. לזה תוסיפו 6 ניסיונות כדרור לא מוצלחים, היה לו רק 3 מ-9, דברים שהוא בדרך כלל עושה באחוזים הרבה יותר גבוהים, דווקא נגד קבוצה שהיא הקבוצה האחרונה בפלייאוף העליון כרגע באוסטריה, אבל היה לו מאבק הגנתי כאן בדקה 11 שהיה מאבק חשוב שיכל להתפתח להתקפה מתפרצת מהצד השני, אבל מסירה רעה בניסיון למצוא שחקן בכדור עומק. כמה שניות לאחר מכן, אחרי טעות של השוער של קלאגנפורט, שימו לב שגם גלוך וגם קונאטה מחכים לכדור של שימיץ', אבל הכדור הזה בסופו של דבר לא מגיע לאף אחד מהם. אבל דקה לאחר מכן הוא מקבל את הכדור ברחבה, יש פה צפיפות גדולה, הוא מנסה להעביר מרגל שמאל לרגל ימין, בעיטה על הקרקע יוצאת לו חלשה, נבלמת שם על ידי אחד משחקני ההגנה של קלאגנפורט, ומגיע בסופו של דבר לשימיץ', שמזווית קשה בועט את זה החוצה. עכשיו שימו לב שגם חלק מהכדרורים שלו והמסירות שהוא כן נתן שהיו מוצלחות במהלך המשחק, היו בדרך כלל בחלק היותר אחורי של המגרש, משהו שאנחנו בדרך כלל רגילים לראות אותו עושה הרבה יותר טוב בחלק הקדמי. במשחק הזה שום דבר לא הלך לו, ולכן אני צריך להגיד גם את האמת, כי אתם יודעים, אני מסקר אותו לא מעט, ואני אומר גם במשחקים שהוא לא כובש או מבשל שהוא יכול לשחק פנטסטי, אבל במשחק הזה שהוא כן כבש ובישל, עדיין הוא קיבל כאן הרבה החלטות לא טובות. אחת בולטת הייתה בדקה 20, שהוא מאבד כאן כדור בפוזיציה מאוד מסוכנת, אמנם היה כאן הרבה שחקנים בהגנה של זלצבורג, אבל הדברים פשוט לא הלכו לו, למרות שהיה לו הרבה פעמים כן את השטח ואת הזמן לקבל את ההחלטות הנכונות, הוא לא הצליח לקבל אותם ולא הצליח להיכנס לקצב מתחילת המשחק. בשלב מסוים זה הרגיש כאילו אפילו גם מתחיל לאבד קצת הביטחון האישי שלו, כי אתם יודעים איך זה, אתה מתחיל כבר להיכנס לתוך הראש של עצמך, בעיקר שאתה מנסה לעשות כמה דריבלים וכל פעם שאתה מפנה את הראש לצד השני יש לך שחקן שנמצא שם כבר. אז זה ככה הסבר ראשוני על המשחק, ואנחנו נראה עוד לא מעט דוגמאות לזה במהלך הוידאו, אבל בוא נקפוץ לדברים הטובים. בדקה 34 הוא מקבל כדור מקונאטה בתוך הרחבה, ובנגיעה בלי לעצור את הכדור, למרות שיש כאן רק 7% הבקעה, נותן טיל לרשת, הכדור כל כך חד וחזק, השוער גם לדעתי לא רואה את הכדור עד שהכדור כבר מאחוריו. זה שער שמעלה את זלצבורג ליתרון 2-1. עכשיו חשוב להבין, זלצבורג ניצחה את המשחק הזה, את זה אתם כבר יודעים, אבל היא ניצחה אותו ועלתה למקום הראשון בזכות הפרש שערים. זה ככה למי שאולי מזלזל בחשיבות של המשחק ובחשיבות של שערים במשחק הזה. ממש דקה לאחר מכן שימיץ' מחטיא מקרוב והכדור לא נכנס לו טוב ברגל. אוסקר מקבל את הכדור בתוך הרחבה בפינה ומוצא בסירה מאוד פשוטה את קונאטה בתוך הרחבה שכובש ונותן לו את האסיסט. 3-1 לזכות זלצבורג, ואוסקר שנמצא כרגע תחת מאמן חדש, המאמן הקודם שלו פוטר. מחצית ראשונה כל כך רעה בכל כך הרבה מובנים, אבל כל כך טובה במובנים של כיבוש שערים, כי בסוף זאת המטרה בכדורגל, הזיבת הכדורים, אבל בסוף יצרת 2 שערים מהרגליים שלך. בהמשך הוא נותן ככדור לשימיץ' בתוך הרחבה שמזווית קשה מנסה לבעוט וכמובן נבלם, מקבל כאן את הכדור על קצה הרחבה ושוב מנסה לעשות הדריבל, מסתבך ומאבד את הכדור. תשמעו, לא בקטע של להגזים, אבל אם באמת המחצית הזאת לא הייתה נגמרת ב-3-1 והוא היה אחראי על 2 שערים באופן ישיר, זאת הייתה המחצית הכי רעה שלו בזלצבורג בפער. במחצית השנייה המשכנו מאותו מקום, ואנחנו רואים אותו גם הרבה פעמים נכנס לדריבלים מיותרים שיש סביבו 2 ו-3 שחקנים. סירות העומק שהוא ניסה להכניס לא היו בכיוון בכלל, אבל לשמחתנו, בזמן שאתם רואים עוד כל מיני פעולות שלו ממהלך המשחק, כמו לדוגמה ההגבהה כאן עם רגל שמאל שלא הגיע לאף אחד, אף אחד לא יזכור את מה שקרה כאן, במיוחד בהתחשב בעובדה שעדיין מבחינה מספרית הוא הצליח לספק כאן שער, בישול ואסיסטים צפויים לא רעים בכלל ביחס לעמדה שלו. ואם כבר, בוא ניקח את זה למקום החיובי, בוא נתפעל מהעובדה שגם במשחק כל כך רע הוא עדיין באמת הצליח לייצר שער ובישול. היא 3 נגיעות טובות במהלך המשחק, כי אתם רואים, הוא איבד לא מעט כדורים, אני מראה לכם את זה שוב ושוב ושוב, וזה דברים שהם לא חוזרים על עצמם. בהמשך, בדקה 78, הוא מקבל כדור בתוך הרחבה, לא מצליח להשתלט עליו כמו שצריך ומאבד אותו, אבל כמה שניות לאחר מכן מקבל כדור שוב בתוך הרחבה, זורק את השחקן שלו בצורה מצוינת ובועט, אבל הבעיטה הולכת לרגליים של השוער ונעדפת החוצה, שזאת אגב הנגיעה השלישית הטובה במשחק שדיברתי עליה. אז אוסקר, במשחק פחות טוב, מצליח לבשל,
לסכל, לכבוש, ובדקה 83 יורד לספסל. בניצחון הזה כרגע שם את זלצבורג במקום הראשון בליגה האוסטרית, עם אותו מספר נקודות כמו שטורם גראץ, מאבק האליפות עדיין פתוח, כמו שאמרתי, המאמן של אוסקר גלוך הוחלף, וחשוב להמשיך לעשות רושם טוב, ואני מאמין שהוא עשה את זה למרות שבמשחק הזה על פניו היה לו הרבה מהלכים שהם היו פחות טובים. תנו לי לדעת מה אתם חושבים בתגובות חברים, תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.